כשאנחנו עושים החלטה על השתלה, דמה את זה למין איזו הפעלה של סוויץ' און, של כברת, של דבורים עמלניות. הרבה אנשים פועלים כדי להגיע לתוצאה הטובה ביותר עבור החולה. הרגע שגיליתי שאני חולה היה עבורי מפחיד. זה דבר שקורה לאחרים, לא לי. מסתבר שיש לי סינוסיטיס. חשבתי שזה יחלוף עוד יומיים, שלושה. לצערי זה לא חלף, אז חזרתי עוד פעם למיון, עשו לי בדיקות דם ויצא שיש לי 88,000 לוקוציטים. התחלתי להבין שמדובר במשהו ממאיר. אני צריכה לרוץ קדימה עם כל הצוות הגדול שמטפל בי. כמו שהם לא מוותרים, לי אסור לוותר. מכל הדבר הרע שקרה לי, לקחתי את הדבר הזה כמשהו חיובי. אני תמיד, יש לי בתת מודע, משפט כזה, שאנחנו נתגבר על זה. לא מדובר רק על הרופאה, או על האחות, או על הכוח עזר, או עובדי מעבדה, או פיזיותרפיסטית. עד אין סוף, עד אין סוף אנשים. ואם כל החלקים הם נכונים, וכולם ביחד עושים את העבודה הנכון, אז תהיה הצלחה. אני זכיתי לעלות לארץ ישראל לפני 20 שנה, ב-1994, ולאחר שנה התוכנית השתלת מוח עצם התחילה פה ברמב"ם. הכל התחיל במחלקה פנימית א', יחידה קטנה. לרכב על אופניים בשבילי זה חופש, זה פשוט הרגשה מדהימה. פעם הראשונה שעליתי על אופניים, זה היה איזה 3/4 שנה אחרי ההשתלה. ופחדתי מאוד לעלות על האופניים, כי פחדתי שלא תהיה לי שיווי משקל ושזה לא ילך. ואיך שהתיישבתי על האופניים, זה פשוט היה מדהים. זה כאילו שלא הייתי חולה, לא עבר עליי שום דבר. אחד הרגעים הכי נהדרים אחרי ההשתלה. אני רואה את עצמי עוד 10 שנים ברופא, רגיש במיוחד. מבחינת התמחות, המטולוגיה עכשיו מאתגר אותי מאוד. כשאנחנו מסתכלים קדימה, איפה אנחנו רוצים להיות בעוד 5 שנים, בעוד 10 שנים, בעוד 1,000 השתלות, בעוד לזה, אנחנו רוצים להמשיך להשתפר. לפתח עוד טכניקות השתלה, להתקדם, להמשיך במחקר שלנו גם בתחום הזה, וגם מתן המענה הנכון, גם מבחינה סיעודית, כל הדברים המתקדמים ביותר שאנחנו יכולים להציע, כל הטכניקות החדשניות ביותר של השתלה. אני מאחלת שנהיה הרבה ביחד, עם הילדים, עם הנכדים, שיהיו לנו ימים מאושרים. באופן אישי אני מאוד רוצה לאחל לכל אחד ואחד שהגיע לפה, וגם אלה שלא יכלו להגיע לפה, אבל אני בטוחה שהם בלב איתנו, גם בריאות טובה, המשך בריאות טובה, החלמה מהירה למי שעוד בתהליך, שנה טובה, שנה שקטה, תודה לכל צוותי בית החולים, לצוות של המחלקה ההמטולוגית, על כל גווניו וכל סעיפיו, בהמשך עבודה פוריה לכולנו.